בוקר טוב, היום פסח. נראה צעיר, זה נראה גזעי, אני מרגיש גזעי. פעם שעברה זה היה אצלי בבית, מאוד אהבתי לעשות את זה, וקניתי שולחן, והתארגנתי, ומפיות, ומפות, והכנתי וזה. היה בעיניי מקסים. כנראה שזה לא היה מאוד מקסים, כי השנה הם החליטו לעשות את זה במקום אחר. יואו, איך הבית מלוכלך. יואו, איזה בלגן. היום בבוקר חברה כתבה לי, מה זה פסח בשבילך? ולא עלה לי כלום. פסח, מתאספים, כל המשפחה, זה סוג של מסורת כזאת. ויש את הדימוי הפשוט, שזה לעשות התפתחות. פשוט ככה, התפתחות. שינוי לטובה. יציאה ממצרים. חבר הזמן שלו ברח למדבר, שלחו אותו. זהו, הכל נקי, אני מוכן לבשל. עכשיו שמעתי רדיו מהות החיים בזמן שניקיתי, והם דיברו בדיוק על משה, הולך במדבר ואז רואה את הסנה הבוער. הוא שומע את הקול של אלוהים. I am here. והוא אומר לו, תוריד את הנעליים. Put off thy shoes. אז אולי היום זו הזדמנות נהדרת לדבר על הדבר הזה שנקרא התגלות של אלוהים. או יותר נכון, איך אני פגשתי את אלוהים. בשום אופן אני לא בא בקטע דתי, אני יודע שזה מגיע מתוך הפסח ומתוך איזושהי מסורת ומשה וכל מיני כאלה, אבל אני, התגלות שלי הייתה לא קשורה לדת בשום אופן. אני מת לעשות את הפרק הזה כבר תקופה, כי זה נושא שמאוד מאוד קרוב לליבי, כי מאז שאני חוויתי את ההגדרה למילה אלוהים, אני מתעסק בזה בעצם כל הזמן. זה האומנות שלי, זה היצירה שלי, זה ההתפתחות הפנימית שלי. בואו נתחיל. אז אצלי הכל התחיל בזה שהפסקתי לעשן. הייתי בין 21 או 22, והרגשתי חוסר מטורף. אמרתי, די, לא יכול באמת לסיגריה, הרגשתי שפה חסר לי משהו. אבל רציתי להפסיק, לא שיחקתי משחקים. עבדתי באותו יום באולפני הרצליה. אני זוכר שערכתי ופשוט כאילו הייתי חייב להרגיע את עצמי בזה דרך. התחלתי לנשום, כאילו אני מעשן, זה נקרא. בעצם באותם רגעים עשיתי איזשהו סוג של מדיטציה בלי שאני יודע מה זה מדיטציה בכלל. פשוט נשמתי, ואז נעמדתי. אני החלטתי לעשות 2 מרקים, כי אנחנו 25 אנשים. 2 מרקים, אחד זה, אחד זה. בקיצור, התרוממתי על הרגליים שלי, והתחלתי להרגיש את כוח המשיכה באצבעות של הרגליים. התחלתי להרגיש את כל הגוף שלי נמשך לתוך האדמה. ביחד עם הידע שהיה לי מלימודי האסטרונומיה, פתאום קלטתי את כדור הארץ מתחתיי, ואת האטמוספירה מעליי, ואת החלל מעל האטמוספירה, ואת הגלקסיה ואת הגלקסיות, אבל לא רק את זה, גם יחד עם מה שיש בתוכי, שבתוכי יש את התאים, ואז יש את ה-DNA שמרכיב את התאים, וה-DNA הוא מורכב ממולקולות, והמולקולות מורכבות מאטומים, והאטומים מורכבים מקוונטים, וכל המערך הזה, הגדלים האלה, הממדים האלה, הקטנים והגדולים, פתאום התחברו לי למקשה אחת. פתאום ראיתי בעיני רוחי שהכל תלוי בהכל. וזה נצרב לי בעין כמו בסרט המטריקס. פשוט כאילו, וואו! זה הכל! הכל אחד! באותם רגעים אני אפילו לא ידעתי לקרוא לזה אלוהים. לא קישרתי את זה בכלל למילה, למשמעות המילה הזאת. הייתה חוויה שמנותקת לחלוטין מאיזושהי הגדרה. בכל מקום שהסתכלתי, ראיתי את זה. אבל לא נתתי לזה עדיין שם. אחת, את הקמח, 2 ביצים. ואפרופו כל אחד, יש מלא קנה דלח לחג. מעולה. אני גאון. עכשיו זוכרים את הפרק הקודם ששאלתי בסוף הפרק, מה יש בעצם שם בקצה היקום? איפה היקום הזה נמצא? איפה כל הגלקסיות שנמצאות ביחד בחלל הזה? איפה המקום הזה נמצא? זה בדיוק העניין, שברגע שקלטתי את כל המקום הזה, הוא בהכרח בגלל השאלה הזאת שנשאלת כל פעם. אבל איפה זה? לכן אני קורא לזה המקום האינסופי. שזה אינסופי. יש אינסוף מקום החוצה ויש אינסוף מקום פנימה. זו תיאוריה, אני לא יכול להוכיח אותה, אבל אני גם לא יכול להוכיח אחרת. גם אם אני אדמיין ממש חזק, אני לעולם לא אמצא את הסוף של המקום. טוב, חריימה.
הסוד בעשייה של חיים טוב זה כמות השום. צריך ביד רחבה עם המרפק גבוה, מה שדוד שלי היה למלמד אותי. תגידו, אתם קלטתם את המנורה הזאת? מוכרים אותם, light texture. אני שם כמה שבא לי. מים בטוחים. נורא בקלות, הבלוג הזה מדרדר להיות תוכנית בישול. למה הם בונים את זה ככה שאי אפשר לפתוח את זה? זה כל כך חבל להכין חריים בפסח. לא יודע, אבל אני לא הולך לפסח כשר במיוחד, אולי יהיה להם חלה. נטעם. אוקיי, לא חריף בכלל וזה בעיה. 6. עכשיו פשוט מים פותחים מלמעלה בטירוף. כמון. וככה עושים חריים. טוב, בואו נחזור לסיפור. אז בקיצור, אני והמקום האינסופי שלי הלכנו יום אחד, אני חושב שזה היה איזה שנה אחר כך, להופעה של שוטי הנבואה. והם המילים שלהם, אלוהים, האלוהים, פתאום התחבר לי, כאילו לא יודע איכשהו. אולי גם הייתה לי כמיהה בתוכו לאיזה שייכות, קצת למסורת של המשפחות שלי, לארץ ישראל שאני גר בה, שהיא נורא, התמה שלה נורא היהודית פה הרי. כנראה היה לי איזה רצון לשייכות, ופתאום קלטתי שכנראה שהמילה אלוהים מתארת את המקום האינסופי שאני מדבר עליו. גם כנראה היה לי איזה חשד לפני זה, אבל זה פשוט יושב לי באותו רגע. וזהו, והלכתי לחקור את זה, שאלתי את חברים דוסים שלי, וגיליתי שזה לא סתם, אלא זה אפילו כתוב. יש בהגדה של פסח, הנה. ברוך המקום, ברוך הוא, כנגד 4 בנים דיברה התורה. בחלק הזה של אחד חכם, רשע, תם, שאינו יודע לשאול, בדיוק לפני זה כתוב, ברוך המקום, ברוך הוא. זה אחד המקומות היחידים, דרך אגב, חקרתי, שנמצאים בתורה, לא יודע, בכתובים, שמברכים את שם השם בתור המקום. לא יודע, בקיצור דיברתי עם חברים שלי דתיים, יש לי חברים שחזרו בתשובה, ופתאום נהיה לנו שפה משותפת, פתאום התחברתי, כמובן מהזווית החילונית שלי. המקום האינסופי שזור למילה אחת. ככה קראתי לאלבום שלי, מקום אינסופי. ואני רוצה פה בנקודה הזאת להבהיר שאני לא מדבר על האפליקציות של אלוהים או על מהו אלוהים. אני יותר מדבר על המשמעות של המילה אלוהים. זאת הייתה ההתגלות שלי. לראות את זה בכלל. זה שזה אחר כך מה זה ואיך זה עוזר לי ומה זה קשור אליי זה כבר עולם אחר, מופלא, שכל אחד שיחליט בעצמו ואני בעד חופש הבחירה המוחלט במקום הזה. אז זה מוביל אותי לשאלה האחרונה של הפרק. איך העובדה שהכל פה מחובר להכל ובעצם זה תכלס מין סוג של אורגניזם אחד חי גדול משפיעה לנו על החיים? איך? זה בטוח משפיע עלינו.